הרגלים. תוכנית תל אהרון לינקולן היא בעצם הרע במיעוטו. ברור שאנחנו מעדיפים להשאיר את השטחים שהיום הם ירוקים, והם בעצם הכניסה לעיר כמו שהם, אבל מדובר בקרקעות בייעוד למגורים. אני מזכירה שלפני למעלה מעשור הונחה תוכנית גרנדיוזית, הרבה הרבה יותר גדולה, עם הרס של כלל השטחים. התוכנית הזו היא באמת הרע במיעוטו, במובן הזה שהיא מצמצמת את השטחים לבנייה ומותירה כמעט 50% שטח ירוק, שאותו אנחנו באמת, כיצד הפעילי סביבה, נפתח עם שבילי ההליכה בתוך הוואדי. אני מקווה מאוד שבחודש הקרוב, כשהציבור יגיב, נקבל הערות והערות, נטייב את ההמלצות שלנו ומשם נתקדם.